אוקיי, אתה חוזר בזמן ומונע מהאיראנים להשיג גרעין, יש? יש. בכל דרך אפשרית. בכל דרך. מה קורה? נו? חזרתי לילדות של חמינאי, חיסלת? אימצתי אותו, מה? גידלתי אותו 18 שנה, חינכתי אותו לאהבה, רעות וסובלנות. הוא עדיין רוצה להרוג אותה. אז איך שבאתי ללכת, הוא שאל אותי למה חוגגים סוכות. אהבתי לו פצצה לפנים, כל החינוך לפח. תסכול שאגרתי. תקשיב! אתה לא מחנך אותו, אתה צריך להיכנס באמא שלו, אתה מבין? באמא שלו. תגמור עם זה. תגמור עם זה. אוקיי. מה עשית? חזרתי בזמן, נתתי באמא שלה. למה חמינאי נראה כמוך? הכנסתי לה. זה לא מה שהתכוונתי! הוא עדיין רוצה להשמיד אותנו, אבל עכשיו הוא פשוט נראה כמוך. קיבל את המצח של אמא שלו. תקשיב! אתה צריך לחזור בזמן ולטפל בבעיה מהשורש. אוקיי, מהשורש. מה עשית? חזרתי אחורה לנביא מוחמד, אמרתי להתפייס איתם. מה? שיחקנו לשיקה ספירה. ומה קרה? יצא סטירה! אתה סטירה, ספייסר מפגר! אוקיי, אני אטפל בזה.